כולנו חולמים חלומות. את רובם אנחנו לא זוכרים. אבל לפעמים יש חלומות שהם קריאת התעוררות. ככה מתחיל מסע חוצה יבשות, מסע בעקבות שאלה. למה? אם אני מנסה להיזכר ככה אחורה באיזושהי סיטואציה מאוד בולטת בילדות שלי, מול הבית שגרתי בו היו לנו שדות פתוחים עם צמחייה מאוד מאוד גבוהה, הכל ירוק מסביבי, כאילו נעלמתי בתוך ה... סבך הזה. נשכב על האדמה, מסתכל למעלה לשמיים, ופשוט מרגיש שזה החופש הכי גדול שאפשר להיות בו. והפעם הראשונה שזה פגש אותי הייתה בקוסטריקה. פתאום אותו זיכרון ילדות צף לי מחדש, וזאת הסיבה שהיערות האלה כנראה הם איזשהו משהו שאני מאוד מאוד נמשך אליו. אחרי החוויה שעברתי בקוסטריקה, הרגשתי שאני חייב למצוא דרך ולתת ביטוי לאותה חוויה משמעותית. רציתי ליצור מעין חלון שירגיש כאילו אני עומד מול היער, ושיזכיר לי את החוויה העוצמתית שחוויתי בטיול הזה. ילדים באופן כללי רואים את העולם בצורה קצת שונה, מוגזמת יותר. המחשבה הזו הובילה אותי בתהליך, והתוצאה שהתקבלה הייתה כמו הצצה ליער דרך משקפיים ורודים של ילדים. ההיגיון כאילו הושלח הצידה, ובמקומו עובר הצופה חוויה מועצמת של המציאות. פנטזיה.
באזור גיל 30 התחילו לי חלומות בלילה, פשוט חלומות מוזרים. בחלום אני מחזיק ביצה, היא נשברת לי בידיים, ומתוכה יוצאים פרפרים וצמחים ואיזושהי בריאה, כאילו היער יוצא עכשיו מתוך הביצה ונולד מחדש. ואז קמתי הבוקר ואמרתי, וואו, זה חלום מוזר. נתעלם. אנחנו לא תמיד יושבים עכשיו ומפענחים כל חלום, זה היה חלום ממש מוזר. ואז הוא חזר עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, שש פעמים. וכל פעם הצלחתי לזכור יותר ויותר פרטים. עדיין לא הבנתי ש... לא נפל האסימון של מה זה הדבר הזה, למה אני חולם את אותו חלום. גם לא חלמתי אף פעם את אותו חלום כל כך הרבה פעמים. פשוט הוא נכנס איפשהו לקופסה מאחורה, וחיכה כנראה למה שלימים יהפוך להיות איזושהי דרך חדשה שיצאתי אליה בחיים. באותה שנה חגגתי את גיל 30, והחלטתי שממש בא לי לנסוע לניו יורק. אני זוכר שאני הולך ככה ברחובות, ונכנס לכל מיני חנויות, והכל כזה עיר גדולה, הכל נורא מעניין. הייתה שם איזו חנות כזאת קטנה, אני נכנס, ופתאום כזה... זה כמו בום. כאילו אתה... הכל הסתדר לי פתאום, הכל התחבר בראש. זאת הייתה חנות של פוחלצים, היו שם ביצי העין, היו פרפרים, היו כל מיני דברים שאותי באופן אישי מעניין לראות. ואז ראיתי קופסה זכוכית, ראיתי ביצה ליד, והיו שם פרפרים. ופתאום כאילו הבנתי שכל הדבר הזה כנראה... מה הסיכוי שאני אגיע עכשיו לניו יורק ויכנס במקרה לאיזה חנות שבמקרה יהיו בה את הדברים שחלמתי עליהם ואני פתאום רואה אותם במציאות, והרגשתי שזה קורה לי להתחיל לגרום לחלום הזה להפוך למציאות. ופשוט קניתי כל מיני סוגים של פרפרים, קניתי שתי ביצים, קניתי את הקופסה הזאת מהזכוכית, ולא ידעתי איך לשבור את הביצה. היא בחלום נשברה, ואיך אני אדע עכשיו מה יקרה. אז ביצת יין היא ביצה מאוד מאוד קשה, יש לה עובי רציני, ופשוט הרמתי אותה ונתתי את המכה מאוד חזקה לשייש, והיא נשברה בצורה מושלמת. היא נשברה לשני שליש ושליש, עדיין הייתה לצורה של ביצה, והתפנה לי חלל שאני יכול למקם בתוכו את כל החלום הזה של הדברים שפורצים החוצה. אחרי כמעט 30 ביצים ששברתי במהלך הסדרה הזאת קדימה, אני יכול להגיד שזאת הביצה היחידה שנשברה בצורה כזאת, ובאיזשהו שלב אתה מבין שאתה יכול לדמיין ולתכנן מה שאתה רוצה, ובסוף הביצה תישבר כמו שהיא רוצה, אתה לא יודע מה יצא. ואז מגיע השלב שאני הכי אוהב, אתה רואה את הניצוץ הזה בעיניים לאנשים, שכאילו משהו נדלק כזה בראש, הם מופתעים, ואתה רואה את הגלגלים. מתחילים לעבוד, בעיניי זאת ההצלחה. זה הרגע הזה ששווה הכל, שהצלחתי לקחת מישהו, ופשוט לרגש אותו. חקלאות פרפרים קיימת אלפי שנים. זה התחיל בגידול פרפרים לייצור משי בסין, ומשם התפשט לכל העולם. אפילו בישראל במאה ה-18 הייתה קיימת תעשייה כזו. בעולם המודרני, מדינות עולם שלישי מציעות לחקלאים לגדל פרפרים בחממות, ממש בתוך היערות, ומעודדות מודעות לשימור סביבות המחיה הייחודיות האלה. פרפרים חיים פרק זמן קצר מאוד, הם מתרבים ומסיימים את תפקידם בטבע. לאחר המוות הטבעי שלהם, הם נאספים ומחולקים לקטגוריות איכות. ככל שהפרפר שמור יותר, הדירוג שלו גבוה יותר, ומצוין על גבי האריזה שלו, יחד עם שנת האיסוף ומקום המוצא ממנו הגיע. אומנים בעולם עובדים עם חרקים ופרפרים, ופועלים לשימור בתי הגידול הטבעיים שלהם, בכך שהם מוצגים לציבור ומעוררים שיח ומודעות.
מה זה בעצם בית? האם זה חלל שאנשים נכנסים לתוכו והוא משמש כאיזשהו מקום פונקציונלי בלבד? ישנים פה, אוכלים פה, מתקלחים. או האם החלל הזה אמור להיות משהו אחר לגמרי? האם הוא יכול להיות בכלל משהו שמספר את הסיפור שלנו? מרגש? מזכיר לנו את החוויות הכי מדהימות שעברנו? או מתאר את החלומות שיש לנו? הגישה שלי בתכנון חלל היא ליצור איזושהי סביבה שהיא הרבה מעבר לפונקציונלית. כמו מתן אנרגטי. זה אמור להיות חלל שפשוט ירגש אותנו. כשבניתי את החלל הזה, רציתי שהוא ירגיש כאילו הוא מספר את החוויות שחוויתי בכל מיני מקומות שטיילתי בהם. דרך כל האלמנטים האלה בתוך הבית יוצרים איזושהי חוויה שלמה. חלק מהסימנים האלה שדיברתי עליהם מגיעים בכל מיני דרכים. אני זוכר איזושהי סיטואציה שאני משוטט באמזון, מחפש איזשהו ספר שרציתי לקנות, ופתאום נתקל באיזשהו ספר שחור שכתוב עליו Book of the Deads, ספר על מצרים העתיקה, פרעונים, תכשיטים מצריים. לא יודע, זה פשוט משך אותי להיכנס ככה, לקרוא על התיאור שלו, והזמנתי אותו. הגיע איזשהו ספר כזה מרשים, עם דוגמה של חיפושית כזאת, היא ממש בקריחה. מדפדף כזה בספר, ונתקל בכל מיני תכשיטים מצרים כאלה ואחרים. וממש תפסה לי את העין איזושהי טבעת חותם, בצורה של חיפושית. פתאום כאילו עלה לי איזשהו ויז'ן כזה של איזה קטע מגניב זה של לקחו חרק והשתמשו בו כתכשיט, אמנם לא בצורה הפיזית הגולמית שלו, אלא כרעיון. ואמרתי, מעניין מה יקרה אם אני אקח חרקים וינסה לבנות מהם תכשיטים פיזיים. בגלל שהחרקים פרפרים למיניהם, זה חומר מאוד מאוד עדין, זה לא משהו שיהיה אפשר ללבוש אותו או לענוד. אז התחלתי ככה להתגלגל עם זה בראש, ואני ממשיך בימים שאחרי זה לקרוא עוד בספר. אני קורא שם על הפרעונים השחורים שהיו במצרים, ומבין שכל הפרעונים השחורים בעצם הגיעו מאזור אתיופיה. והרגשתי שזה בעצם הסימן שאני מחכה לו. שהקונספט הזה של העבודה שעלתה לי לראש יגיע משם. שבועיים אחרי זה מצאתי את עצמי כבר באתיופיה, באדיס אבבה, והתחלתי את המסע שם. הגעתי לאזור עמק האומו. זה אזור של כזה מרכז כמה שבטים שנמצאים שם בסביבה הזאת באתיופיה. ובראש היה לי איזושהי סיטואציה שאני פשוט מנסה לתקשר עם השבטים האלה ולמצוא איזושהי דמות ככה שתמשוך לי את העין, שאני ארגיש בבטן שבשבילה הגעתי, וזה לא קורה. היו כל מיני ניסיונות, צילמתי כל מיני דמויות שהצלחתי לאתר שם, אבל זה לא היה זה. ואני באיזשהו מקום הרגשתי איזושהי תחושת החמצה כזאת של איך זה הגיוני שהכל הוביל לנקודה הזאת,
ואני לא מוצא. יומיים לפני הטיסה חזרה, אנחנו מגיעים לאיזשהו עיירה כזאת שנקראת ג'ינקה. מסתובב שם, מצלם, פלס את הדרך בין הפרות והכבשים, ובאיזשהו מקום כבר משלים עם הסיטואציה ש... כנראה שזה לא היה סימן מדויק, ומשלים עם העובדה שהסדרה הזאת לא הולכת לקרות. זה איזשהו רגע שאני לא אשכח אותו בחיים. אני פשוט עומד שם באיזשהו מקום, מצלם, פתאום אני מקבל איזושהי משיכה כזאת בחולצה, אני מסתכל הצידה, ואני סוג של נהיה לבן. עומד מולי אחד הילדים הכי יפים שראיתי בחיים שלי, ילד בצבע כמעט שחור, עם עיניים מטורפות בצבע טורקיז, מסתכל עליי, והרגשתי כאילו שהנה, הכל התנקז לרגע הזה. כל הדבר הזה לא קרה סתם. וזה התחיל מהספר לפירושים שאני נתתי, ובסופו של דבר גרר אותי למסע איסורים עד שהצלחתי להגיע לאותה סיטואציה. ואז שאלתי את עצמי, זה גורל או מזל? ומה היה קורה אם הייתי מתעלם מאותו סימן? הסיטואציה הזאת הייתה קורית או לא קורית? דרך העיסוק בפענוח הסימנים האלה, התחלתי ליצור עבודות של תחושתי, כאילו רצו להיוולד לעולם. שרזוג גלגולים הוא טיפול רוחני שמחבר בין התהליכים שקרו בחיים קודמים לבין מה שקורה בחיים האלה. חלק מהמסע הזה שהתחלתי לעבור העלה כל מיני שאלות. ויצא לי ככה לדבר עם אמא שלי, ואמרתי לה, אני לא יודע כאילו למה אני מתעסק עם פרפרים, ומה כזה מושך אותי בטירוף לחרק הזה. לא יודע, אולי יש איזשהו עניין עם גלגול קודם או משהו, כאילו, מעניין אם מישהו מתעסק בזה. ואז היא אמרה לי, תקשיב, הכרתי עם מישהי שעושה שחזור גלגולים. אולי שווה לך להיפגש איתה ו... תקבל עוד איזושהי תובנה. הייתי טיפה ספקן, אבל אמרתי, כבר אני בתוך איזשהו מסע מטורף שלא דמיינתי להיכנס אליו. אולי זה עוד חלק מהסימנים שאני מקבל ולא צריך להתעלם מהם. קבעתי איתה את הסשן הזה. אני מגיע לאיזשהו סטודיו. היא מתארת לי את התהליך הזה כאיזושהי מדיטציה שאני הולך לעבור, כשבתוך המדיטציה הזאת היא תראה משהו מסוים ואני אראה משהו מסוים. אחרי שאנחנו נסיים את הסשן, היא תתאר לי מה היא ראתה ומה אני ראיתי, וזה בעצם התהליך. אני נכנס לאיזשהו חדר טיפולים, שוכב על מיטה, עוצם את העיניים, והיא מתארת לי שלוש מדרגות, דמות שלבושה לבן עם זקן ארוך, מגישה לך יד, אני נותן לדמות את היד, עולה שלוש מדרגות, ונרדם. צולל לתוך איזשהו בין חלום מודע ללא מודע. בתוך אותה סיטואציה אני בעצם רואה דמות שוכבת בתוך בור. כשאני יודע שהדמות הזאת היא בעצם אני, ראיתי את המוות שלי בגלגול הקודם. אני שוכב בתוך בור, אני מכוסה
בפרפרים. ככה כל מיני סאונד של טופים ואיזשהו טקס שבטי כזה. הייתה לי איזושהי מודעות לזה שאני נמצא באמזונס, ואני מתעורר. איזושהי תחושה מאוד מטרידה, של איזושהי חוויה מאוד מאוד מוזרה. זה היה ממש ממש מוזר, כל הסשן הזה. ואז אני אשאל אותה, מה את ראית? אז היא אמרה לי, אני קיבלתי מסרים שבגלגול הקודם היית שמן באמזונס. חלק מהעיסוק שלך היה לטפל באנשים, לרפא אותם, כל מיני צמחי מרפא או דברים כאלה. ומשהו שמאוד בלט היה, כשמישהו מת, היית מקשט אותו בפרפרים, מניח אותו בסירה ומשלח אותו בנהר. זה היה הסוג של טקס שבטי ש... היה מקובל באותו שבט, וזאת הייתה העבודה שלך. ואני שומע את הדבר ההזוי הזה, ומוציא את הטלפון, ומראה לה את התמונה של אבוש עם התכשיט. אבוש זה הבחור האתיופי שצילמתי עם כל התכשיט שבניתי עליו מפרפרים, והיא אומרת לי, אתה מבין שיש כאן, לקחת רגע, צילמת את הרגע, הרגע מת, ובחרת לקשט אותו בפרפרים. זה היה איזשהו רגע מטורף. לא יודע איך לתאר את זה אפילו, זה... פשוט יוצא ממנה, יושב באוטו עם עצמי איזה 20 דקות, ופשוט מקבל את זה כנראה, שיש איזה משהו, יש איזשהו ייעוד כנראה לכל אחד. שקיבלתי חלום נוסף. בחלום הזה אני רואה מים כחולים, שמש מרצדת עליהם, פרפרים עפים ונכנסים לתוך המים. בחלום הייתה לי יכולת להסתכל ממש לתוך המים, לראות ממש דרכם, ואני רואה את הפרפרים שוחים מתחת למים. וזה היה ממש ממש ריאליסטי, כאילו זה היה חי. הפרפרים היו בצבע כחול, הכל היה מאוד מאוד כחול. ואני מתעורר מהחלום הזה.
אני זוכר שנחשפתי לראשונה למבחני רורשך. הרעיון מאחוריהם היה בעצם להזמין אנשים להביט בכתמי דיו סימטרים ולספר אילו צורות הם רואים בהם. כל אחד ראה באותם כתמי הדיו את האמת הסובייקטיבית מעולמות העניין והרגש שלו, וסיפק הצצה לא מתוכננת למה שהתרחש בראש שלו. הניסוי הזה גרם לי להבין כמה ערך יש בהתבוננות אקראית פנימה, מבלי להתכוון ומבלי שיכוונו אותך לאן להסתכל. משחק אסוציאציות עם התת מודע. אומנות נועדה לפתח שיח, לגעת בך, לעורר תחושות, רגשות ומחשבות. הסדרה מטמורפוזה נולדה מתוך המשיכה שלי לבוטניקה וחרקים, ואיזשהו צורך בלתי נשלט להמציא משהו חדש. החרקים פורקו והורכבו מחדש בהשראת סחלבים ופרחים נדירים, לצורות שבמבט ראשון מאוד דומות לפרחים. ככל שתתעמקו, תגלו את עולם התוכן האישי שלכם, ואת הפירוש האינדיבידואלי שהתת מודע שלכם נותן למה שהוא רואה. את היצירות בחרתי להציג על גבי רקעים בעלי צורות אמורפיות שהטבע יצר. כתמים שהם בעצם פטריות ומיני תחב שונים שגדלו על גזעי עצים בג'ונגלים. קחו לכם רגע לזרום לאן שתת המודע שלכם לוקח אתכם. מישהו מכוון אותנו בתוך כל הסיטואציה הזאת. וכשאנחנו מחליטים פשוט לפתוח את העיניים ולהחליט שיש כאן איזשהו משהו, זה לא קרה לי במקרה, לא במקרה פגשתי את הדמות הזאת ולא במקרה אמרו לי משהו כזה או אחר. ואנחנו פותחים בעצם את המחשבה ואת התודעה ללקבל, דברים מטורפים קורים. מישהו היה מראה לי במבט לאחור איך החיים שלי ייראו 10 שנים קדימה, והיה אומר לי, בוא תסייר בחלל הזה לדוגמה, כשכל הדברים המדהימים שיש כאן הם בדיוק הדברים שאני הכי אוהב, והייתי נכנס לתוך חלל כזה ומשתגע מכל היצירתיות האינסופית. ובסוף הסיור הזה מישהו אומר לי, זאת בעצם הצצה לחיים שלך 10 שנים קדימה, ואת כל מה שראית עד עכשיו הידיים האלה יצרו. לא הייתי מאמין בחיים שהדבר הזה איכשהו קשור אליי בכלל.